יש באנדרטה, או מה מיוחד באנדרטה, אבל תראו איך באנדרטה כאן היא מאוד מאוד פשוטה, אבל יש כאן כמה דברים שמאוד בונים אותנו בסיפור הזה של אנה פרנק, ועל מה אני מדבר. תראו, יש כאן ייצור סביבתי. אתה לא יכול, אפשר טכנית להגיע ישר לאנדרטה, אם אתה רוצה להגיע לאנדרטה של אנה פרנק, כאן בלב ים הקדושים, למעשה השביל מתחיל כאן, ואתה בעצם הולך בשביל, שלאורך השביל, אתם לא רואים את זה מכאן, אבל כשנתקרב אנחנו נראה שיש מדרגות שעולות שמאלה, ופינת ישיבה. שלושה ספסלים או שני ספסלים, ואז ממשיכים ועוד שני ספסלים, ואז ממשיכים ומגיעים לאנדרטה. והסיבה היא, כי אם אתה הולך לסיפור הזה, הכל כך מיוחד של ילדה בת מ-12 עד 15, שיושבת וכותבת, כתיבה באמת ברמה, בגיל שלה, משהו באמת לא מוכר, וזה אולי מה שמיוחד כל כך גם בחנה סנש, באנה פרנק. מה שכל כך מיוחד, זה שאתה צריך ללכת אל, קצת בדומה לאל אחד הערים אשר אומר אליך, הכינו כאן שביל, והמטרה היא שהמבקר לא יגיע לאנדרטה, שיתחיל בשביל וילך, ויש כאן לאורך הדרך שילוט של קטעים מהיומן וכל מיני כאלה דברים, ותיכנס ותתקדם לכיוון לאנדרטה. בואו נזכיר בשתי מילים, אנה פרנק, רק נזכיר שהיא גדלה לגרמניה בפרנקפורט, נזכיר שאם... לא, מגרמניה. רגע, רגע. אם רוחות, אם נשבות רוחות מלחמה, אז אבא, אוטו, וביחד עם זוג חברים, האבא הולך קודם, מקים שם מפעל, כמו שאמרת, בהולנד, באמסטרדם, מקימים שם מפעל, מכינים את הקרקע לזה שהם יגיעו, ובסופו של דבר, קבעו כמה חודשים, גם האימא ושתי האחיות, הגדולה מרגוט והקטנה אנה, מגיעים אל בית המחסה, בית המסתור, בית אחורי במפעל. צריך לזכור שהם שם כמעט שנתיים וחצי, זאת אומרת, היא נתפסת באפריל 44, זה כמה שנים לא מעטות, היא שנתיים וחצי, כמעט שנתיים וחצי במחבו. והיא כותבת על הרגישויות ועל היחס עם המשפחה והכל. הזכרתי למה דווקא הפרסום של אנה פרנק התפרסם, אז האמת היא שהיה לה אבא. לא סתם היה לה אבא, היה לה אבא שניצל, ולא רק שהיה לה אבא שניצל, אלא אבא שגילה, כן, כל האבות שבינינו מבינים את המשמעות, אבא שגילה פתאום שהוא לא הכיר בעצם את הכתיבה הכל כך עמוקה וכל כך רגישה של ילדה בת 12, 13, 14 שיושבת במחבו, יושבת וכותב על את היחסים שלה עם אבא שלה, יחסים שלה עם האחים וככה, ולכן האנדרטה תהיה מעוצבת בהתאם למחבו. אלו שני מוטיבים, סליחה, שלושה מוטיבים באנדרטה. בואו ניגש לאנדרטה. Thank you.